שהגעתי לראשונה, כשמלאו לי כבר שנתיים, הייתי עוד ירוק בינתיים, אפילו כשמלאו שלוש לי, הייתי בן אדם בקושי, ורק במלאות ארבע שנים לי, היה זה בדיוק מתאים לי. וכשחלפו חמש שנים, התחלתי כבר בעניינים, התחלתי כבר בעניינים, התחלתי כבר בעניינים, התחלתי כבר בעניינים, התחלתי כבר בעניינים. אבל עכשיו אני בן שש, נורא פיקח ומושלם, אז אני חושב שאשאר כבר ככה בין שש לעולם, נורא פיקח ומושלם, נורא פיקח ומושלם, נורא פיקח ומושלם. לאורי הקטן יש עשר אצבעות ועשר אצבעות, לאורי הקטן, והוא הולך איתן לאן שינו שהן הולכות, גם הולך איתן. לאורי הקטן עיניים כחולות, עיניים כחולות, לאורי הקטן, והוא בוכה איתן, רק כשהן מוחות, או כשהן מוחות, גם הוא בוכה איתן. Thank you.